הסוגיה שלנו, של הברכה על הקמח, היא בעצם המשך של הסוגיה הקודמת של ברכת השמן, שמן הזית, שעוסקת בשינויים שנגרמים, שאנחנו בצריכה שלנו של דברים שהם מן הצומח, אנחנו מעבירים אותם כל מיני שינויים כדי לצרוך אותם, ואז נשאלת השאלה, מהי הברכה? בבוקר, קצת לעורר אתכם עם שוקולד, אז דיברנו על ברכת השוקולד. זה בעצם, האמת היא שזה דבר די ישן, אבל לפני כמה שנים, אני לא זוכר בדיוק כמה, הנושא הזה התעורר פעם נוספת, אז כל עיתוני המגזר יצאו בכותרות ראשיות שהרב ליאור אמר לברך על שוקולד בורא פרי העץ. והכיצד, הייתכן, החידוש העצום והגדול בעניין הזה, שכולנו רגילים לברך שהכל יהיה בדברו, וגם כאן על הבוקר, ככה אחרי שחרית, התחיל להתפתח הוויכוח והדיון, כן? סגי אמר, אבל זה השתנה צורתו, כן? זה לא אותו דבר, תודה רבה, תזכה למצוות, והתחלנו לדון בעצם בגדרים של מתי הדבר הזה משנה את הברכה, מתי זה לא משנה את הברכה, ובעצם השורש, אחד השורשים, זה הסוגיות שלנו. זה מתחיל עם הדיון לגבי הקמח והשמן והיין, והשתנה לעילויה והשתנה לברכה. חלק מהדברים כבר ראיתם בשיעורים על פי הבסיס של שיעורים, ועכשיו אנחנו רוצים להתקדם בעניין הזה. אז בואו נתחיל ככה ממש מההתחלה. קמחא דחיתיה למדבר עמוד א'. רבי יהודה אמר בורא פרי אדמה, ורב נחמן אמר שהכל נהיה בדברו. כבר בשלב הזה של קמחא דחיתיה נשאלת השאלה איזה קמח מדובר פה. האם מדובר פה על קמחא דחיתיה, הכוונה היא על קמח גולמי, לקחנו חיטים וטחנו אותם, או שמדובר על קמח שבעצם גם אפילו קצת את הדבר הזה, כי קמח חיטים רגיל זה דבר שבדרך כלל לא אוכלים אותו, ומין קמח אפוי זה דבר שאוכלים אותו, ואז בעצם יכולה להישאל השאלה. זאת אומרת, בעצם השאלה היא כזאת, האם יעלה על הדעת שבעצם רבי יהודה ורב נחמן חלקו בקמח רגיל, שבדרך כלל לא נגיד לאכול אותו, ובדלנו בצורה הזאת, האם יעלה על הדעת שרבי יהודה יגיד בורא פרי אדמה? לעומת זאת, שאתה מדבר על קמח שהוא קמח אפוי, כן? או על סוג של גריסה של החיטים, פה כן יכולים לעלות על הדעת שאנחנו מברכים על זה בורא פרי אדמה, ואז נשאלת השאלה למה נברך על זה לא שהכל יהיה בדברו, מה עם הגדרים כאן? אומרת הגמרא, אמר לרב על הרב, זה מה שהזכרתי עכשיו, זה מחלוקת רש"י, תוספות והראשונים, כן? תסתכלו רגע איתי ברש"י, קמחא דחיתיה, אוכל קמח חיטים כמות שהוא. מקור מספר 2. אומר התוספות, מקור מספר 3, קמחא דחיתיה, נראה דלא מאיר בקמחא ממש, אם כן, לא שייך בברכה דבורא פרי אדמה, אלא מאיר בקמחא שקוראים אישקלתיה. כן, בצרפתית אנחנו קוראים את זה, או בקמח שעושים שיבולת שועל, שמייבשים בתנור. אז זה המחלוקת היסודית כאן לגבי העניין של על מה אנחנו מדברים בכלל. כן? האם יש התכנות בכלל לומר לרבי יהודה שיש פה בורא פרי אדמה, כשמדובר פה בדבר שהוא על פניו דבר שהוא בלתי אכיל בעליל? ממשיכה הגמרא ואומרת, אמר לרב על הרב נחמן, לא תפלוג עלי דרבי יהודה. למה? דרבי יוחנן ושמואל קיימי כבתי. לא יעלה על הדעת שתחלוק על רבי יהודה, הרי רבי יוחנן ושמואל הם סוברים בדיוק כמוהו. איפה אתה יודע? אמר רבי יהודה אמר שמואל, וכן אמר רבי יצחק, אמר רבי יוחנן, שמן זית מברכים על בורא פרי עץ. על מה אף על גב דשתנה במילתקאי. ענני אף על גב דשתנה במילתקאי. באב אמינא של הגמרא בעצם אומרת, אנחנו יכולים להביא חיזוק סייעתא לרבי יהודה מדברי רבי יוחנן ושמואל, שגם המקרה שלנו הוא מקרה דומה למקרה של שמן. גם בשמן אנחנו רואים
שנשמרת ברכתו בורא פרי העץ אליבא דרבי יוחנן ושמואל, למרות ששינינו את צורתו, הוא כבר לא נראה זיתים, הוא כבר לא נראה דבר מוצק, הוא נראה דבר נוזל, צבע אחר, ריח אחר, טעם אחר. הגמרא אומרת שזית עצמו אומר, אבל כשאתה מוציא מהן את השמן הוא מתוק, וגם התורה נמשלה לזית שבהתחלה זה מר, עובדים קשה, מתאמצים מאוד, אנחנו במוצאי שבועות, ואחר כך וואו, זה מתוק, זה עוצמה, זה ערב. ועל המין הזאת אומרת הגמרא, לכאורה אם אתה אומר שמן זה דבר שישתנה ובכל זאת שומר את ברכתו, אולי נאמר אותו דבר גם לגבי חיטה. אומרת הגמרא, מדמי הטעם לעילוי אחרינא, אחאית לעילוי אחרינא בפעם. ואני חברים רוצה לנסות להבין מה כתוב פה בגמרא. לכאורה סברה פשוטה, מה שנקרא, מה אתם קוראים לזה? סברה של מסכת ברכות. זה לא בבא קמא, זה לא כתובות, זה לא... זה פלפול, סברה פשוטה. אין פה איזה מהלך כזה מורכב וזה. פה עילוי אחרינא, שם אין לזה עילוי אחרינא. בשמן זה המוצר הסופי. כיוון שהמוצר הסופי הזה הוא אחד מהתוצרים של זית, יש זית למאכל ויש שמן לשתייה או לטיפול או כל הדברים האלה, זה התחנה האחרונה שלו. וזה ישתנה לעילוי, ואלה עילוי האחרינא. אגב, על מה יותר מרוויחים כסף? על זיתים או על שמן? שמן, אוקיי. זה שמן, שלום עליכם, בואו וחולה, יש יותר טוב. אז מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים שאם יש לי פה דבר שהוא משתנה מצורתו המקורית והוא מגיע בעצם לאופן השימוש, אין לזה לית לעילוי האחרינא, נגיד את זה במילים שלנו, אין עוד אופן שימוש נוסף משופר יותר מאשר השימוש הזה, כי שמן זה שמן, אי אפשר לעשות מזה משהו אחר עכשיו. אז פה אני מבין למה זה שומר על ברכתו. כי בעצם אני מבין שאם זה המוצר כמו שהוא נברא משמיים, זה קצת התחלנו לדבר על זה, קצת ככה נגררנו את זה בבוקר, אם הוא כמו שהוא נברא משמיים, או שהוא עכשיו מעובד לאופן המיועד לו שככה צורכים אותו וכו', וזה בעצם השימוש שלו, אז בכור אני מבין למה שומרים על הברכה שלו. אבל אם זה מוצר שיש לי בו שימוש אחד, חיטים, אני אוכל אותם כמו צ'יין, כן, וזה אגב להביא מסעורה, מי שראה פה את הדברים של הראשונים, יש לי עוד מוצר משופר שלו, שזה עוגות, דברי מאפה שעושים מהקרח הזה, אבל יש לו מצב ביניים שהוא לא לכאן ולא לכאן, ובדרך כלל גם לא אוכלים את זה ככה. פה זה לא אותו דבר, כי אנחנו מדברים מצב הביניים. עכשיו, הסברה הזאת, התחייה הזאת, היא דבר שאומר דרשני. כי השאלה בעצם, כשאנחנו שאלנו את עצמנו, והזכרנו את זה הבוקר גם כן, וגם כתבתי לכם את זה פה בשאלות, השאלה בעצם, אחרי כל ההשוואות ואי השוואות הללו, השאלה היא בעצם מה ההיגיון, או מה הסברה שעומדת מאחורי הטיעון הזה. וכמובן, אמרתי לכם בבוקר, תחשבו על שני שיעורי הפתיחה שדיברנו, הנושא של הברכות, ברכות הנהנים, איך זה מתחבר לשיעור ההוא שמה. כי בסופו של דבר שמה שמנו את היסודות לעניין הזה של הברכה. אז הבאתי לכם פה את הדברים של הרשב"א, גם בדף ל"ו וגם בדף ל"ט. ואני תכף אדבר עליהם, שכחתי, סליחה, התנצלו, שכחתי עוד להעיר משהו ברש"י. רש"י, כשמדבר על אחאית לעילוי האחרינא, בואו תסתכלו איתי ביחד, גם סימנתי את זה בקו ודילגתי את זה בטעות, סליחה, כן? במילתקאי ואבלה כפוסס חיטים, אחאית לעילוי האחרינא, אילקח יצא מכלל פרי ולכלל דרך אכילתו לא בא,
אבל השמן מיד בא בשינויו לכלל דרך אכילתו. בעיקר הפרי לכך נטעו ולכך פריעו. השאלה היא, האם יש פה שני טעמים או טעם אחד? האם יש פה שני טעמים, פירושו של דבר שזה הגיע לייעוד שלו, כן? וגם לכך נטעו, או שזה בעצם טעם אחד, כן? שזה בעצם הגיע לכלל דרך אכילתו, ולכך נטעו, זה דבר אחד שמשלים את השני. זאת אומרת, זה בעצם דבר אחד, זה לא שני דברים נפרדים. כלומר, אני לא יכול להפריד את שני הקריטריונים האלה למה נתתי את העץ, ושהשינוי בא לכלל דרך אכילתו. אלא זה בעצם משלים אחד את השני. או שאמר, זה כן שני דברים שונים. הזכרנו בבוקר את סוגיית הגרעינים הלבנים וסוגיית גרעיני האבטיח. כן? מי שלא היה בבוקר, אני אשתף אתכם כי נרצה להגיע לזה בהמשך. לא רק סוגיית הקקאו, כן? והשוקולד, אלא גם הסוגיה הזאת. מי שיסתכל בספרים, בהרבה מאוד ספרים, שנכתבו עד לפני 25 שנה, משהו כזה, אל תתפסו אותי על השנה, אתם תראו שגרעינים לבנים וגרעיני אבטיח, כתוב לברך עליהם מה? לא אלה שלו בבוקר, מה כתוב עליהם לברך? כנראה אדמה. כנראה אדמה. למה אדמה? גרעיני אבטיח. אז זה מזל שלא היית בבוקר. מה? למה? גרעיני אבטיח. זה גרעיני אבטיח, אוקיי? אבל באותה תקופה היו מגדלים את האבטיחים בשביל מה? בשביל הגרעינים או בשביל האבטיח? אתה לא זוכר, אבל כאילו אתה לא נעת, אבל... בשביל האבטיח, נכון? הראיה שהיום רוב האבטיחים שאתה קונים בשוק מחנה יהודה הוא בלי גרעינים, נכון? אוקיי? החקלאים בכפר הרועה וזה, הם מגדלים עם גרעינים, למה? כדי שאפשר יהיה אחר כך לגדל עוד. אבל היום הם החקלאים מאוד יותר מתוחכמים, שאת הזן של הגרעינים הם לא מגדלים בכלל בשביל האבטיח, הם נותנים לאבטיח להירקב ושיהיה יותר קל להוציא את הגרעינים, כי בשוק, כן, בגרעיני עפולה וכל החבר'ה האלה אתה מקבל על קילו כזה של גרעינים בערך כמו 30 קילו של אבטיחים, בסדר? זאת אומרת, היום השימוש היהודי של זה בשביל הגרעינים. זאת אומרת, אתה מגדל את זה, עיקר גידולו זה בשביל זה. אותו דבר בגרעיני דלק, מה שקראו אצל החבר'ה גרעינים לבנים, כן? כי גרעינים שחורים זה פשיטה, נכון? איפה גדלים הגרעינים השחורים? חמניה. מה זה חמניה? פרח. זה פרח, נכון. נכון, זה פרי אדמה, זה פרח, כן, זה פרח, שבעצם החלק המרכזי שלו, הוא פרח מאוד מאוד יפה, נשארה פה חמניה ככה, פרח מאוד מאוד יפה. החלק, איפה שבדרך כלל האבקנים נמצאים, שם בעצם יש מין כברת כזאת, ושם נעוצים הגרעינים, מוציאים אותם משם, או מקלפים, ומשאירים את זה כמו שזה, כמו שעושים הטבעונים, כן, יש לזה ערך מאוד מאוד חשוב מבחינה בריאותית, או שאחר כך, או שלוקחים את זה וקולים את זה עם מלח, בלי מלחים, קמח, בלי קמח, כל אחד לפי שיטתו, כן? וזה פשיטה שמי שמגדל דבר כזה, הוא מגדל את זה לא בשביל הפרח, לא בשביל נוי. אגב, יש גם שיבוט של פרח נוי של זה, ראיתי לא מזמן, כן, אבל לא גדלים של גרעינים. אבל זה ברור שזה בשביל זה. לעומת שאתה עכשיו מגדל לי דלעת, או אתה מגדל לי אבטיח, ובסוף אתה לוקח את הגרעינים הלבנים, או את גרעיני אבטיח, פה ברור שאתה מגדל את זה היום לטובת הגרעינים. כי דלעת רגילה ברמי לוי עולה, אני יודע מה, 3 שקלים לקילו, כן? אבל קילו של גרעינים לבנים, כמה עולה? 20-30 שקל, משהו כזה. הרב, אבל שרש"י אומר, עיקר הפרי לכך נטעו. השאלה האם זה בפן הכללי של האבטיחים, או האם אני עכשיו מאחד ייחודים בזירה שלי של האבטיח. עכשיו, אני אומר, טוב, זה עכשיו לגרעינים ולא לאבטיח. אני חושב שהכלל הוא מה בעצם המנהג, או מה בעצם הדבר המקובל באותו זמן, כן? לא, אם יש אנשים שהם חריגים, זה לא שיש אומנם כמה חקלאים שהם גם מקובלים, אבל עושים ייחודים, אבל לא זאת הכוונה. הכוונה היא מה בדרך כלל אנשים משתמשים בדבר הזה, למה הם מגדלים אותו, מה הייעוד שלו. אף אחד כשהמציאו את האבטיח או כשגידלו את האבטיח, אף אחד לא חשב טוב, ניקח את הגרעינים ונאכל את זה.
הפרי זה הפתיח, יש בו גרעינים, בסדר, אבל זה לא משנה מה עכשיו הדור הזה, או אפילו הבן אדם הזה, מה הוא חושב, הפרי זה הפתיח. אז קודם כל תסתכל בספרים, אתה תראה שפתאום כותבים לברך את זה בור פרי אדמה, ולא שהכל יהיה בדברו. כל מה שזה היה מוצר לבית, כן? שהעיקר היה הפתיח ועיקר היה הדלת, היה כתוב שם לברך שהכל יהיה בדברו. היום, תראה, בכל הספרים האלה, כיצד נברך, כל הספרים האלה, כן, עמק ברכה, כל הספרים האלה, אתה תראה שהם כותבים שלברך את זה בור פרי אדמה. מה השתנה? מה שהשתנה בעצם זה הייעוד של הגידול של הדבר הזה. שפעם אולי זה באמת היה דבר מוצר לוואי, אכלו את זה, ואז אמא שמרה קצת בצד הגרעינים, ייבשה אותם, קלטה אותם וכן הלאה וכן הלאה. אבל היום הייעוד העיקרי של זה הדבר הזה. ולכן זה שונה, לכן זה השתנה. אתה חושב שכאילו בגלל, זה בור פרי אדמה היום, בגלל שהחקלאים מגדלים את הפרי, את הירק הזה, בגלל הגרעינים. בגלל שיש את הפרי הזה, הבטיח, אתה מברך על הגרעינים בור פרי אדמה, כי זה משתייך לפרי עצמו. לא בגלל שהחקלאי גידל את הפרי בשביל הגרעינים. לא, אבל עוד פעם, העיקרון שלנו הוא שמוצר הלוואי שלא לשם כך גידלו, זה בעצם מה ששאלתי ברש"י. האם רש"י מדבר פה על שני דברים שונים? הייעוד של הגידול, לפי מה גידלת אותו, והשימוש שלו שעכשיו אתה לא משתמש בו באופן שבו בדרך כלל אתה אמור להשתמש בו. האם זה שני דברים שונים? ואז אני יכול לפרק אותם. ואני יכול לומר, תשמע, גם אם יש לי עכשיו דבר שהוא כרגע לא לשם כך גידלתי אותו, בסדר? ואני משתמש בו עכשיו לא באופן שבו גידלתי אותו בשבילו, כן? זה יותר מספיק בשביל לשנות את הברכה שלו. או שם אני אומר לא, צריך את שני הדברים הללו ביחד. כי הדוגמה שנתנו עכשיו היא דוגמה שבו אתה משתמש בדבר מסוים שלא בשביל גידולו, אלא זה סוג של מוצר לוואי, היו כאלה שייבשו את זה, והיו כאלה שזרקו את זה לפח. מה? אז מי שהחליט כן לאכול את זה בכל מקרה, אז הוא בירך על זה שהכל. אנחנו שנים בירכנו על זה שהכל. זה לוואי. כן, כן. אבל היום זה ברור שזה בשביל הדבר הזה, ולכן זה בור פרי אדמה. כן? לא בגלל שזה אוכל דאפרת, שהוא מתבטל והוא נכלל בחלק של האבטיח, אלא בגלל שזה הייעוד שלו והוא גדל על האדמה, לכן מראים עליו בור פרי אדמה. כן, מישהו הצביע. נכון, הרי מדובר פה על ייעוד למה גידלתי את הפרי. נכון? לצורך העניין, עכשיו יש לי מטה של שדה של בטטות, לא בטטות, דלת. אני עכשיו התחלתי שכולם יהיו למאכל, הדלת, לא אכפת לי הגרעינים. מתקדמת למצב שאני יכול לאכול את הגרעינים. מה אני מברך עליהם? או הפוך, אם אני מגדל אותם בשביל הגרעינים, אבל בסוף אני אכל את הפרי. עוד פעם, זה מה שבניין שאל מקודם. לדעתי, זה לא עניין של ייחודים של החקלאי או האינטרס של החקלאי. אני חושב שזה סוג של שימוש שהתפשט, וכיוון שזה שימוש שהתפשט, אז אני מברך עליו את מה שהשימוש שהתפשט, וזה בור פרי אדמה. גם אם אני התכוונתי עכשיו באופן ספציפי לדבר מסוים, אגב, זה שיקבל אחר את הגרעינים, לא יודע איזה ייחודים, איזה כוונות, אם כוונות הערים, אם כוונות הרשש, התכוון החקלאי. הוא לא יודע. הוא יודע שזה מוצר שבדרך כלל אוכלים אותו כמו שהוא, ולכן ברכתו בור פרי אדמה. לפני 25 שנה זה לא. כן, כן. לפחות זו לא הייתה רגילות. יכול להיות שכבר היו אנשים שיותר השתמשו בזה, זה נכון, אבל זה עדיין לא חדר את התודעה של פסיקת ההלכה, נקרא לזה. רמת השימוש לא הייתה כזאת. ומי כאן וקבע שעכשיו הברכה זה האדמה ולא שהכל? אלה שכתבו את הספרים. לא, ההיגיון, הסברה. כי אם אתה עכשיו עובר למצב שבו הדבר הזה הוא הדבר העיקרי, אז זה כן. זה כמו שתשאל אותי, מי קבע בזמנו של השוקולד יברכו שהכל יהיה בדורו? מועצת גדולי התורה, מי? הספרים. הפוסקים באו, חקרו, בדקו את זה, הגיעו למסקנה שהכל יהיה בדורו. אוקיי? האמת היא שחלק מהפוסקים שאומרים הפוך, זאת אומרת ששלום זמן דן בזה, ושהרב ליאור דן בזה, ושהרב אלישיב דן בזה בזמנו, כן? אז הם אמרו שזה לא בגלל שבאמת דנו בזה, אלא בגלל שזה מה שהעם, מה שנקרא, זה מלמטה. מלמטה התחילו דבר הזה שהכל יהיה בדברו, אבל זה לא נכון, וקשה לשרש את המנהג הזה. וכל פעם שאנחנו רואים שהעם ישראל נהג מנהג מסוים, הרבה פעמים הפוסקים נטו לחפש דרך להצדיק אותו. מה שדיברנו, אנחנו עם ישראל כמו בני נביאים, כן? פוק חזי מה יהיה הדבר. אז ניסו להסביר למה
חוכמת ההמונים, שנקרא היום, במושג חוכמת ההמונים, של עם ישראל הובילה למקום הזה דווקא. כן? ואז נתנו איזשהו הסבר. אבל יש מצבים שבהם הפוסקים אומרים לא, אבל זה טעות, זה מה ששאלו את הרב ליאור. כן, אני זוכר בזמנו, שאלו את הרב ליאור, אבל נהגו ככה, ובדרך כלל פוסקים באים ומנסים להראות למה מנהג ישראל גינו. אז הוא אמר, זה כאשר יש לדבר הזה מקור בהלכה. אבל כשזה מנהג טעות, אז צריך לשרש את זה. וככל שהתרגלו לזה, ככה יברכו. אגב, דיברנו על זה בבוקר, שמדובר פה, קודם כל מדובר פה על שוקולד חום ולא שוקולד לבן. כי הוא לא ניכר, שוקולד לבן לא ניכר בו פולי קקאו, למרות שיש בו אחוז מסוים של פולי קקאו. ושמדובר על שוקולד שיש בו רוב קקאו, למרות שבשולחן ערוך יש משנה ברורה מפורש, ובזה שהוא מדבר על זה, שהדוגמה שלו שהוא מדבר על סוג של תבלין, ציפורן או משהו כזה, עם סוכר, כן? אז הוא לברך על התבלין הזה ולא על הסוכר, כן? כי למרות שהרוב הוא הסוכר והמתיקות וכל הדברים האלה, אבל בגלל שהוא העיקר שמה, אז לברך עליו בעניין הזה. לכן יש כאלה שאומרים שאפילו לא הרוב הוא שוקולד, כי אתם יודעים, יש היום שוקולד 60%, כן? אז זה ברור שהרוב הוא שוקולד, אבל ברוב השוקולדים שלנו, כמות, מה? 30%. הלוואי 30%. מה? ושוקולד חלב כמה? חלב 28%. זה לא עניין של שני צורתו? מה? אין עניין של שני צורתו. איזה ידע. מה? אין עניין של שני צורתו. אז זה בדיוק הנקודה. מה ראים בשמן? שמן לפי... שמן גם שינה צורתו, אבל אומר... לכן זה רש"י שקראתי לכם, כי זה אחד הדברים שמזכירים אותם בהקשר הזה. שאומר רש"י, כן? הוא אומר, אבל השמן מיד בא בשינויו לקראת דרך אכילתו, ועיקר הפרי לכך נטעות, כך פרי הוא. זאת אומרת, העץ הזה, העץ הקקאו הזה, כן, הוא א' עץ רק, כן, שהיה גדל בג'ונגלים. בהתחלה בכלל לא נטעו אותו לעניין הזה. רק למדו את זה מהאינדיאנים, שיש לדבר הזה שימוש. האינדיאנים היו, זה היה בשביל כמו סם, הקקאו הזה. הקונקיסטדורים כשהגיעו לאמריקה הם זרקו את הקקאו לים, כי זה מר, אי אפשר כן, כן. אז זה היה עוד הסבר אחד למה לברך הזה שהכל. חלק מהפוסקים שאמרו לברך הזה שהכל, הם תלו את זה בזה שזה בעצם בכלל עץ רק, זה לא עץ שמגדלים אותו לעניין הזה, זה עץ שגדל בג'ונגל. אבל מי שכן נוטע את העץ הזה בשביל הדבר הזה, או אם נאמר אפילו אם לא נטעת את העץ בשביל הדבר הזה, אבל זה שאתה שם פועלים וכותבים את פועלי הקקאו וכולי, אתה לא עושה את זה בשביל לקסוס את הגרגירים האלו או משהו כזה, אף אחד לא אוכל את זה ככה. למרות שנועם חידש לי שלמשל פועלי קפה כבר כן אוכלים את זה ככה, מצופה בשוקולד, אבל אמר שזה לא טעים, זה היה חידוש בשבילי, כן, לא ידעתי את זה, אבל בבוקר הוא אמר שיש דבר כזה, כן, ידעתם שיש דבר כזה, מה? שיש פועלי קפה, מצופים בשוקולד, ואוכלים את זה כמו שזה. מה שאמרת עכשיו, אני גם נגיד מפיקנים מסוכרים, ויוזים מסוכרים. זה פשיטה, למרות... על סנגיד שבוטנים מסוכרים, על בוטנים מסוכרים, שקדים מסוכרים, כתוב שהכל, זה בתנאי שהם היו שקדים מרים לפני זה. אם הם היו מרים ובישלו אותם, הפכו אותם להיות מסוכרים, כן, אבל אם הם היו בורות פרי העץ, וזה רק ציפוי דק של סוכר, אז לא. כמו גוזם פקן שהם סוכרים, או גוזם מלח שהם סוכרים, אז הם מברכים על זה בורות פרי העץ, והם מברכים על זה שהכל. בשקדים יש מצב שהם היו שקדים מרים לפני זה, שאי אפשר לאכול אותם, ועכשיו בישלו אותם או ציפו אותם או משהו כזה, עושים איזה מרציפנים, אני יודע כל מיני דברים כאלה, אז זה מקבל שהכל להיות, כי אף אחד לא אוכל את זה באופן שבורת פרי העץ רגיל. אוקיי? עכשיו, אגב, אני ראיתי מישהו שכותב, אני כבר, אל תשאלו אותי מי, כי אני לא זוכר, שכותב שעל שקד מצופה בשוקולד למען שהכל יהיה בדברו. ראיתם דבר כזה? מה? העיקר הוא השוקולד. מה? העיקר הוא השוקולד. סליחה? העיקר הוא השוקולד. העיקר הוא השוקולד. מה? פתאום. למה? השוקולד מוסיף טעם או שקד? כן. לא נכון, אני לא חושב שקד מוריד טעם לשוקולד. לא תאכל שוקולד, אל תאכל שקד. שקד מוריד טעם לשוקולד. אני לא זוכר מי כתב, לא זוכר מהספרה, אבל אני זוכר את הדבר הזה. כיוון ששאלת על סוכרים, אז הזכרתי שראיתי פעם מישהו כותב, לא נגיד ככה, זאת אומרת, מברכים על זה בורות פרי העץ, אבל ראיתי שמישהו כותב, לברר על זה בראש שהכל נהיה בדברו בגלל השוקולד. זאת אומרת, זה גם, לעומת זאת הרב ליאור,
אני זוכר אז שאמר, כן, אתם זוכרים את הסיפור הזה? לפני כמה שנים זה היה, בטח אתה זוכר. זה הרב אליהו. מה שהרב ליאור אמר, שאם אתה מסופק בכל זאת, כן, בעניין, אז תקפיד לקנות שוקולד אגוזים, כן, ואז אתה אמר לך זה בורא פרץ, וגם תודעתי תיתן לך באמצע, כי יש פה אגוזים או שקדים בתוך הדבר הזה, דברי בורא פרץ, כי יש את האגוזים פנים, ועד ידי זה הציבור התרגל וכולי. עד הבוקר, מי פה מהחבר'ה יושבים פה בחדר, שמע אי פעם שמברכים בורא פרץ על שוקולד, שירים את היד? יפה. ומי נוהג לברך בורא פרץ על שוקולד? כולכם צדיקים אוכלים שוקולד כמוני, מה? מי אוכל שוקולד? תרימו את היד. לא בריא. אוקיי. אוקיי, ואלה שיורים את היד עכשיו אוכלים שוקולד. מי מברך על השוקולד? כן? בורא פרץ, שירים את היד. אוקיי. מה? מה זה? לא, אבל יש פה כאלה שירים את היד שכן, זו אופציה, בכל זאת הם מברכים על זה שהכל יהיה קרוב, וזה בעצם המנהג. אתה חי בסתירה. אגב, אפשר מזלמן משו"ת מנחת שלמה, שדן על השוקולד. אז הוא גם אומר, היה צריך לברך על זה בורא פרי העץ, אבל לא נהגו ככה. אז הוא שיר את זה ככה. ושאלו את רב מזלמן, מה לברך? הוא היה אומר, ניכר היה צריך לברך על זה בורא פרי העץ, אבל לא נהגו ככה. אז ברור שהכל נהיה בדברו. אז מה? מה אתה דרך לברך? מה? אני שואל אותך, אתה אומר לו בורא פרי העץ לברך? אתה מכיר אותי כמה דקות, נכון? מה אני הייתי אומר? מה שנוהגים. בהרבה מאוד דברים, ההלכה ישנה ברורה, מקומות כאלה ואחרים, מזכירים את זה הרבה מאוד פעמים, כן? שבספרי ההלכה כתוב דבר מסוים, והציבור לא נוהג ככה. ואני גישתי העקרונית בעניין הזה, שמכיוון שכל פסיקת ההלכה בעצם נבנתה על מנהג, כן? אז לכן המנהג יש לו תוקף מאוד משמעותי. עכשיו, שאלה נוספת, הזכרת השקדים מרים. השקדים מרים יש להם תקופה שהם שקדים אכילים, האכילה השקדים מרים. נכון, אתה צודק. אז עליהם אין דרך בורא נכון, פרי. אבל רוב האנשים לא מגדלים עצי שקדים מרים בשביל הפרי הירוק שלהם. קודם כל הם שקדים מתוקים. ואז הוא אוכל לחובר למטוש. לא, אבל אם אתה אוכל את זה לפני, אתה לא יכול לאכול אחרי זה. אם אתה אוכל את זה ירוק, אתה לא יכול לקרוא. זמן לא אכיל והזמן מכין מתוק. לא, אני יודע. אז כאילו, רוב האנשים כמובן שאוכלים את זה כמתוק, זה ניכר הרבה יותר, רק בעיקר הערבים אוכלים את זה. כן, אבל אם הפעם, זה לכאן או לכאן. זאת אומרת, אם אתה אוכל אותם שהם ירוקים, לא תוכל לאכול אותם אחר כך שהם... אני אומר לך שהכל אני יכול לזה מהר? מה? אם אני כותב... לא, אם אתה כותב זמן זה בורא פרי העץ. בורא פרי העץ, זה השימוש של כעץ. כן? למרות שעוד פעם, גם תמצא ספרים שכותבים שכיוון שזה בוסר, יש כאלה ספרים שכותבים כיוון שזה בוסר, ואחרי זה שהכל נהיה בדברו. אבל לדעתי זה לא נכון. משום שהרבה אנשים אוכלים את זה, גם אני כילד, גם כן היינו יורדים לוואדי עמוד, נחל עמוד מהבית ספר, יש לך חופשית, היינו יורדים, היינו כותבים את זה מהעצים, זה טעים מאוד. כן? כן. הרב הזכיר את הפוק חזר ולראות כאילו מה מברך, על אם יש ספק בהלכה, לעומת מנהג טעות. האם אנחנו, שהרב הזכיר בעצמו שיש ספק הלכתי, אז הולכים לעם ולראות מה מברכים, אבל כשיש מנהג טעות, אז לכאורה צריך לחפש את האמת ההלכתית מאחורי הדבר הזה. ולמה הרב זלמן מלמד בסוף הדבר של זה ככה? זה לא הרב זלמן מלמד. זה אפשר מזלמן. אפשר מזלמן אוירבך, סליחה, לצעירים שבכם שלא הכרתם, ענק עולם, כן? רק גדולי הפוסקים של הדור הקודם, אפשר מזלמן, זה היה, אפשר מזלמן, אז זלמן עולם, זה שני אנשים שונים לגמרי. כן, זלמן הוא גם לא ידוע כפוסק זה. הרב מלמד, הבן שלו, הוא יותר ככה, עם בני הלכה, אבל עדיין
זה שתי עולמות שונים. עכשיו זלמן היה, באמת, היה תלמיד חכם בקנה מידה יוצא דופן. כן. אני אגיד לך, בסדר? זה לא הנושא שלנו, אבל אני רואה שזה מעסיק אתכם, אז אני אגיד לכם. אני אשאל אותך. כן? אומנם אתה לא זכית לגדול ספרדי, אבל אני אשאל אותך על הספרדים, בסדר? אוקיי? הספרדים פוסקים כמו מי? כמו מה? סליחה? רבי יוסף קארו. אז יש חלק שפוסקים כמו רבי יוסף קארו, וחלק פוסקים כמו הבן איש חי, נכון? זאת אומרת, רבי יוסף קארו זה המהפכה של הרב עובדיה, שהוא הוביל זה שכל הספרדים צריכים לפסוק כמו רבי יוסף קארו, אבל מאיפה אבא שלך הגיע? באיזה ארץ? זה מורכב. מורכב, כן. אבא שלי תימן. מתימן, אוקיי? אז בתימן פסקו כמו רבי יוסף קארו? לא, כמו הרמב"ם. כמו הרמב"ם, אוקיי. בסדר. יש פה מישהו ממוצא עיראקי? אתם באיזה, אתה מה אתם? אני מקזבלנקה. מקזבלנקה? אני הולכים לפי הרב משש. לפי הרב משש. אוקיי, אז הרב משש לא פסק כמו רבי יוסף קארו. בסדר? אוקיי? אגב, רוב עדות ספרד לא פסקו כמו רבי יוסף קארו. בסדר? הם פסקו כמו הבן איש חי. אגב, יש בתוניס למשל, כן, בג'רבה, אז הרבה פסקו לפי פוסקים אשכנזים בכלל. היה שם אי שלם של תלמידי חכמים, כמעט כולם כהנים, כן, והם פסקו בכלל גם פה פוסקים אשכנזים. ובטריפולי הלכו לפי מרן רבי יוסף קארו. כן, אוקיי, אז אומר, יהיו חלק וחלק. עכשיו, אבל בוא ניקח את הדוגמה של רבי יוסף קארו, כן, למרות שאתה אשכנזי, ניקח את הדוגמה של רבי יוסף קארו. איך רבי יוסף קארו פסק ההלכה בדין שיש בו מחלוקת ראשונים? מה הוא עשה? איך הוא הכריע? באיזה כללים הוא השתמש? של הרוב. רוב, נכון? אבל רוב ממה? מכל הראשונים או רק מחלק מהראשונים? מה? אוקיי. העיקריים, לא? הם עיקרים, מי הכריע שעיקרים? מה, הרשב"א לא עיקרי, ריטב"א לא עיקרי, לפי מה שנראה לא עיקרי. מאירי לא עיקרי? לא, לפי מה שנראה לא עיקרי. מה? למה הרב צחק? הרמב"ן. מה? הרמב"ן, בישראל, הרמב"ן. הרמב"ן, כן. הרמב"ן, כן. יש רעה, יש מערי, יש מערם, מה? כן, מערם רוטנבורג, יש מרדכי, מלא ראשונים, אוקיי? עכשיו בואו נצייר דוגמה שבו הריף והרמב"ם חלקו על הראש, כן? אוקיי? כמו מי הוא פסק? אבל אם עכשיו בסוגיה הזאת גם הרמב"ן, גם הריטב"א, גם הרשב"א, גם המאירי, גם המעריל, גם המרדכי, גם רשימה שלמה, הם פסקו דווקא כמו הראש. מה יהיה הדין עכשיו? אם הולכים אחרי רבים להטות, אז מה צריך להיות הדין עכשיו? הוא כמו הראש, נכון? אז איך הוא הכריע? על פי רוב, כשהוא לקח 3 פוסקים ספציפיים. אבל הסברה שהתחבר, יש לו הזדהה איתה יותר. מה? הסברה לא הזדהה איתה יותר פשוט. לא, שאתה לומד פה בישיבה, בישיבה אחרת, כאילו אומרים לך, אתה תלת החוצה. מה זה הזדהה? מה זה כללים? הלכה? מה זאת אומרת? מה הזדהה? יש לו כללים, הרמב"ם לא פוסק על פי זה, יש לו כללים שהוא פסק. לא, אבל אני מדבר כאן על בית יוסף. הבית יוסף הביא את כל הראשונים בבית יוסף על הטור, ואחר כך בשולחן ערוך פסק כמו שהוא פסק, על פי 2 מתוך 3, לצורך העניין, אם יש מחלוקת ביניהם. למה דווקא, איך אתה יכול להשתמש בכלל של רוב, שאתה בעצם שם את כל הרוב בצד, ואתה פוסק על פי 3 מתוך כל, לא יודע כמה ראשונים, יש, זה תלוי לפי אפשר להתחשב בכל הראשונים. אפשר להתחשב בדעה של כל הראשונים. אם אתה לא יכול להתחשב בדעה של כל הראשונים, אם אתה לא יכול להתחשב בדעה של כל הראשונים, אל תפסוק לפי רוב. אז הוא לא פוסק בדעה, לא יודע, מוזר. אם הוא פוסק לפי רוב, הוא לא... Welcome to the club, אתה אומר זה מוזר, אז הבנת את השאלה. כן, אז מה התשובה? כן. יכול להיות שהוא ראה בהם יותר מקובלים על הציבור? יכול להיות. אוקיי, עוד תשובות? כן. השאלה שלך היא התשובה. כי זה המנהג. ככה נהגו
במקומו של רבי יוסף קארו ובחלק מקהילות ישראל. ככה נהגו לפסוק. וזה לא מנהג טעות. מה? פה אנחנו מדברים על מנהג טעות. תכף נדבר על מנהג טעות, אבל אני אומר, קודם כל, כן, אתה מדבר על פוק חסי מה היה הדבר וכל הדברים הללו. כלומר, אני בא לומר לך שכל הבסיס שעליו יושבת הפסיקה זה העניין של המנהג. עכשיו, אם יש לנו עכשיו לצורך העניין, כן, מחלוקת בין משנה ברורה לבין הרב גנץ פריד, ואתה לא הונגרי במקרה, אוקיי? כי ההונגרים קיבלו עצמם את הרב גנץ פריד. כמו מי אנחנו פוסקים? משנה ברורה או... לפי המנהג. הקיצור שלך נראות. מה? לפי מה שהם נהגו. כי זה מה שקיבלו על עצמם. רוב ישראל קיבל על עצמו את המשנה ברורה. עכשיו תגידו לי, האם היה איזה אירוע, איזה מעמד הר סיני כזה, שעשו אנדדינו, והיו צריכים ללחוץ לייקים בשביל לדעת כמו מי לפסוק, אם המשנה ברורה או הקיצור שלך נראות. היה דבר כזה או חיי אדם? היה דבר כזה? למיטב ידיעתי. יש ספר יסודי גדול שחלק מבני אשכנז מאוד מאוד צורכים עליו, נקרא ארוך השולחן. אם יש מחלוקת בין ארוך השולחן לבין המשנה ברורה, ומי אנחנו פוסקים? בדרך כלל. בואו סוגיות מורכבות. מה? משנה ברורה. משנה ברורה. משנה ברורה. למרות שהמשנה ברורה זה רק על אורח חיים, וארוך השולחן הוא על כל חלקי שולחן ערוך, כולל גם, כן, ארוך השולחן העתיד. אמרתם יש דבר כזה? ארוך השולחן העתיד על כל הדברים שהם שבשולחן ערוך הם לא מופיעים, אבל ברמב"ם הם מופיעים. הלכות מלכים, הלכות שמיטה ויובל וכו' וכו'. קורבנות. למה? כי זה מה שהתקבל. אז תגיד מה זה שיקול הלכתי זה מה שהתקבל? אז לכן אתה נשאר פה בית המדרש שבוע, לא היית לך לצאת. כן. כי זה מה שהציבור קיבל על עצמו, קיבלו להם. קיימו וקיבלו, כן? ולכן הנושא של פוק חזי מה יהיה דבר, זה לא סתם חוכמת ההמונים של הסיפור הזה עם הפרה וכל הדברים האלה כן, של שנת 1700 ומשהו. חוכמת ההמונים של עם ישראל זה רוח קודש. כל המון וכל שדאי. וזה בעצם מהווה שיקול הלכתי מרחיק לכת. עכשיו, אתה שואל, עכשיו, זה שלב א', בסדר? אי אפשר להגיד לשלב ב' בשביל א'. עכשיו, שאלת את השאלה, אז מה אנחנו עושים שיש פה משהו שהוא נקרא מנהג טעות? אנחנו מאבחנים שהוא מנהג טעות. לעניות דעתי, עיקר המחלוקת בעניין הזה, האם זה באמת מנהג טעות כן או לא. זה לעניות דעתי. שלמה בעל זלמן לא יגיד שזה מנהג טעות. הוא אומר, בעיקר זה מה שצריך לעשות, כן? אבל זה לא מנהג טעות. יש מקום, או יש סברה לומר, שנברך על זה גם שהכל יהיה בדברו. כי ישתנה צורתו ועוד כמה וכמה שיקולים, שהם גם שייכים לסוגיות אחרות, כן? אבל אם זה באמת היה מנהג טעות מובהק, שאין לו שום, הם מחליטים לברך על שוקולד, לברך עליו בורא פרי האדמה, לצורך העניין. אז כנראה שהיו נאבקים בהחלטה הזאת, גם אם עם ישראל קיבל על עצמו, והיו מבקשים לשנות אותה. בסדר? ולכן כנראה, אבל מה שנקרא, למען הגילוי הנאות, אני חייב לומר שהרב יום אמר שזה מנהג טעות, ולכן צריך לשנות את המנהג הזה. והרב אלישיב אמר שצריך לברך על זה בורא פרי העט, נקודה. לא להתפשר עם המנהג הקיים, גם הוא ידע שהמנהג הקיים הוא לברך שהכל יהיה בדברו. הרב אלישיב יודעים כולם מי זה היה? זה היה עוד בימכם. אוקיי, בסדר, עכשיו נרגענו, אפשר להמשיך בסוגיה? בסדר. אני ממשיך הלאה. הריטב"א, כפי שאמרנו, הרשב"א מביא את דברי רבי גאון. ודברי רבי גאון בעצם הוא מראה שמה שהיה נראה לתוספות לדחות את רש"י, שבעצם מדובר פה בקמח חי, כן? ואומר התוספות
תוספות, זה לא יעלה לדעת שקמח חי יהיה זה אבא אמינא של רבי יהודה, לומר שמברכים עליו בורא פרי אדמה, אלא שהכל יהיה מדברו. הוא אומר, מה אתה רוצה? יש גם רבי גאון, תסתכלו איתי בשורה 54, ומי הוא רבנו הרבי גאון פסק? משמע דכולי רבתא כרב נחמן, משום דלאו דרכי ודין של למך קמחא. ממש לדין הוא כבר של קמחא דחיתא ממש, ודלא חרכה. זאת אומרת, אם הוא פוסק כמו רב נחמן, שמדובר בקמח רגיל, זה אומר שרבי יהודה, הוא לא יכול להגיד שכל אחד מדבר על משהו אחר. גם רבי יהודה מדבר על קרח רגיל. וגם רבי יהודה אומר שבקמח רגיל מברכים על בורא פרי אדמה. אומנם אומר רבי גאון שלא פוסקים הלכה כמותו, זה בסדר. אבל רבי יהודה אומר כמו רש"י, שאף על פי שמדובר פה בקמח שלא רגילים לאכול אותו ככה, מברכים עליו בורא פרי האדמה. עכשיו, תראו, להלכה, אתם ראיתם פה, הבאתם לכם פה גם את הרמב"ם וגם את הטור, גם שולחן ערוך, כולם אומרים לברך על זה שהכל יהיה מדברו. אבל, כיוון שאנחנו לא בשיעור הלכה, ואנחנו לא ישיבה אליבא דהלכתא, אלא אנחנו ישיבה קלאסית שלומדת את זה, אז מאוד מסקרן להבין את הדעה הזאת של רבי יהודה. זה רב נחמן זה נשמע ברור, למרות שהגמרא אומרת, אמר לרב על הרב נחמן לא תפלוג עלי דרב יהודה דרב יוחנן שמואל קמא כבדאי. למרות שהגמרא דוחה את זה ואומרת מדמי, עדיין תזכרו שרבא, כן, רבא נשאר בדעתו. רבא ידע את הקושייה הזאת והוא לא סבר שישתנה, זה משנה את הדבר הזה. ופה בעצם השאלה ששאלתי אתכם פה בדפים, איך אתה מסביר את דעתו של רבי יהודה? מה ההסבר לדבר הזה? כן. קודם כל חדש העניין אולי עם הרשב"א, בואו נראה בעצם. מה שאומר, הרשב"א כאילו, אני לא הייתי צריך להגיע לרשב"א, הייתי צריך להישאר ברש"י, אבל כיוון שהרשב"א מביא פה דעת רבי גאון, שזה עוד קדם לרש"י, אז היה לי יותר נוח גם ללכת לדבר הזה. מה שהוא בעצם אומר בדבר כזה, אני מסכם, בסדר? אנחנו קצת ככה, זה בטח עכשיו ככה, הפה שלכם מלא טעם של שוקולד, אז בואו נחזור חזרה לעניין, בסדר? כן? יש לנו פה בעצם שתי אפשרויות, רש"י ותוספות. מה בעצם המחלוקת לגבי קמח? כן? כי הגמרא אומרת לדברי רבא, רבי יהודה אומר שמברכים על זה בורא פרי אדמה ולא שהכל יהיה מדברו. רבא אומר לרב נחמן, איך אתה יכול לחלוק על רבי יהודה שאתה אומר שהכל יהיה מדברו? על רבי יהודה יש את שמואל שאומר כמוהו. היית צריך לומר כמו רבי יהודה, מה פתאום איך אתה חולק עליו בכלל? אז אומר התוספות, אני לא מעלה על דעתי שהמחלוקת הזאת היא בקמח סתם. כי קמח סתם זה מצב ביניים, כמו שראינו מקודם. קמח סתם זה דבר שאנשים לא אוכלים אותו בדרך כלל. איך ידע לדעת דבר הזה בורא פרי אדמה? ולכן נדחק התוספות לומר שלא מדובר פה בקמח סתם, אלא מדובר פה בקמח חפוי שיש אנשים שאוכלים אותו באופן הזה. רבי יהודה אומר אם אתה אוכל את זה באופן הזה, אז זה בורא פרי אדמה. ורב נחמן אומר לא, יברך על זה שהכל יהיה מדברו, השתנה צורתו וכו'. הקמח האפוי יהיו עושים מוגדול? מה? הקמח האפוי יהיו עושים מוגדול? כנראה שלא, כנראה שהיו בקמח האפוי הזה אם לא היו עושים מוגדול זה... לא, היו משתמשים בזה דברים נוספים, אני לא יודע, אל תשאל אותי, אני קטן מאוד במטבח, אשתי הרבנית היא התפטרה אותי מלעשות עוגות וכל הדברים האלה, אני לא יודע, כן? אבל בפשטות, כן? אם אני אעמיד את זה בדבר שהוא לא במצב ביניים בכלל, אז לכאורה רק המחלוקת פה לא קיימת. זה שלמר, כן. לא שעוד לא שותים בזה. אבל יכול להיות שעוגות לא, אבל יכול להיות שהיו עושים מזה כל מיני דברים אפויים אחרים, אולי ביסקוויטים, אני לא יודע בדיוק, אני לא יודע. החייבים להעמיד את זה במצב ביניים, אחרת זה מחלוקת במציאות, אי אפשר להעמיד את זה בצורה שהיא לא סימטרית. זאת אומרת, חייבים להעמיד את זה בצורה סימטרית. זאת אומרת, רש"י אומר, אנחנו מדברים על קמח רגיל, רב נחמן זה רע פשוט, כי זה ישתנה, זה השתנה צורתו, ולכן מברכים על זה שהכל נהיה מדברו. רבי יהודה אומר, מברכים על זה, בורא פרי אדמה, קשיה גדולה להבין את הדבר הזה. איך זה יכול להיות? א', זה שינה צורתו, 2, זה מצב ביניים בין מצב של אכילה כמו שהוא, ובין מצב שהשתנה להילויה, שנעשה מזה בורא מיני מזונות, או מוציא לכם מן הארץ עוד יותר. בסדר? אוקיי? זה מה שאומר לנו רש"י. בסדר, מאור, אתה עדיין איתי? יפה. תוספות אומר, זה לא יעלה לדעת. זה כאילו להעליל על רב יהודה, שהוא בעצם אומר דבר מופרך, שמברכים בורא פרי אדמה על משהו שהוא קמח שהוא בלתי אחיד השתנה צורתו. בא רבי גאון ואומר, לא, זה לא מופרך בכלל. זוהי דעתו באמת של רב יהודה. אלא מה? אלא פסקו לך כמו.
זאת אומרת, הוא מעמיד המחלוקת בקמח... רגיל. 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 כן. קמח רגיל, רק שהפוסקים אחר כמו רב נחמן. כי דעתו מסתברת יותר. בסדר? אבל עדיין קשה, מאיפה הוא הביא את הסברה הזאת בכלל? מה? זה קל להגיד שטוב, לא פוסקים הלכה כמו טוב, אבל מה הסברה בכלל של רבי יהודה? זה עדיין נשאר את המון בשביל זה התכנסנו כאן הבוקר. לנסות להבין דעתו של רבי יהודה. איזה מסתדר עם מה שהוא כותב? הוא אומר, אבל בשביל כלל הוא מסתבר לפי תעמיד על רבי יהודה. נכון. נכון. אנחנו מדברים כרגע על הצד המדני, לא הצד ההלכתי. אבל בצד ההלכתי הוא אומר דבר כזה. זאת אומרת, באמת העמדת המחלוקת היא בקמח רגיל. ורבי יהודה אומר שאפילו בקמח רגיל ברכי עליו בורא פרי אדמה, אמרו שהשתנה צורתו והשתנה, עדיין לא הגיע להשתנה לעילוי, הוא במצב ביניים. בסדר? אומר רבי גאון, השורה התחתונה, בקמח רגיל בברכים שהכל נהיה מדברו. לא כמו רבי יהודה, כמו רב נחמן. בסדר? והוא מקבל את הדחייה שהגמרא דוחה את ההשוואה לשמן זית. אוקיי? אבל הוא אומר, אם עכשיו נשאל להלכתה, מה יהיה לגבי קמח אפוי? כאן אני אקבל את הסברה של רבי יהודה, כן? אבל אולי לא מתעמק, כי לפי רבי יהודה זה לא רק בקמח אפוי, לפי רבי יהודה זה גם בקמח שאיננו אפוי. כנראה שהסברה שלו הרבה יותר רדיקלית. לפי זה וגם לפי תוספות, קשה גם על רבא, כי הוא מעמיד את המחלוקת בקמח רגיל, כי הוא עובדה שהוא משווה ביניהם. על מי אתה שואל? התוספות על רש"י? על תוספות. התוספות הוא מעמיד את זה בקמח מיוחד, נכון? לא בקמח... כן. אז קשה על רבא גם, כי גם רבא בסופו של דבר אומר, הוא הולך לפי דעת רבי יהודה, והוא מקשה על רב נחמן בקמח רגיל. נכון. אז קשה, זה קשה. נכון, קשה.